שלום, אלו עופר, נועה ונטלי. הם בעלי סלון, ולקוחותיהם תמיד מתקשרים באמצע עבודה או בזמן הפסקה, ומאוד קשה להם להתרכז עם לקוחותיהם. אני רוצה אפליקציה שתעזור לי לנהל את יומן התורים שלי ותשלח תזכורת. יש לי מזכירה. למה אני צריכה להשתמש בסלוטיים? אני רוצה שתהיה לי שליטה מלאה בדף הסלון שלי, ולדעת מי הזמין ולאשר כל לקוח. בגלל זה אנחנו כאן. בעזרת סלוטיים תהיה לכם שליטה מלאה בדף הסלון שלכם. כל לקוח שקובע תור, אתם מקבלים התראה עם פרטים בסיסיים ותשלח תזכורת אוטומטית. בדיוק כמו מה שהמזכירה עושה ועוד. כל זה נמצא בכיס שלכם. קודם כל, אתם צריכים לשתף את הסלון שלכם לכל הלקוחות שלכם בעזרת כפתור שיתוף, כדי שיוכלו לצפות בפרופיל שלכם. ואם יש לקוחות שאין להם סמארטפון, אתם לוחצים על קביעת תור, ומזינים שם הלקוח, שירות, תאריך וזמן. אתם יכולים לצפות בכל הלקוחות שהזמינו תור דרך לוח הזמנים. ואם לוחצים על איזה לקוח, תראו עוד פרטים, כמו שם, מספר פרטי, לאשר תור, לבטל תור, לאשר אוטומטי או לחסום את הלקוח. ובעזרת כפתור הספר, אתם תראו את הלקוחות שממתינים לאישורכם ומי אישרתם אוטומטי. אישור אוטומטי יאפשר ללקוחות הקבועים שלכם לקביעת תור ללא אישורכם. בלוח הזמינים תוכלו למחוק את כל התורים הישנים בלחיצה על כפתור ההשפעה. לוח הזמינים הינו מידע סודי, רק אתם רואים אותו. אין יותר פשוט מזה, אנחנו תמיד לשירותכם. לעוד מידע, אתם יכולים לדפדף באתר שלנו www.salotime.com. אז למה אתם מחכים? תורידו עכשיו ותתחילו לנהל את הסלון שלכם כמו שמעולם לא עשיתם קודם.